אני זוכר שאימא שלך אהבה לשבת בבתי קפה. כל הזמן ישבנו בבתי קפה, היא חייכה ודיברה עם כולם. אני זוכר את זה, זה היה בדיוק חצי שנה אחרי צוק איתן, היא כל כך פחדה ואמרה שהמדינה על הפנים, ואז היא עזבה אותי ונסעה לאירופה. היה אז אייפונים ואנשים העלו כל מיני וידאוים באינסטגרם, ואני זוכר שראיתי, היה לה שם איזשהו חבר שהיא נורא אהבה. הייתה נראית מאושרת. ואז פתאום הילדה הזאת, מבית לחם, הקטנטנה החמודה הזאת, העלתה איזשהו סרט ליוטיוב, ואתה יודע איך הדברים האלה רצים, והסרט הוא בעצם הביא את הסכם השלום, ואז היא כבר לא פחדה, והיא חזרה אליי, ואז התחתנו. אני לא האמנתי שזה יקרה.